מכירים את הקטע הזה שאתם גוללים בטלפון ופתאום קופצת מודעה שגורמת לכם לחשוב איך לעזאזל הם ידעו שאני רוצה את זה? ברוכים הבאים לעולם השיווק הדיגיטלי, המקום שבו טכנולוגיה פוגשת צרכנים. ואם אתם חושבים לפתח קריירה בתחום, הסרטון הזה בשבילכם. הנה 2 דקות שבהם מסביר למה כדאי לכם לפתח קריירה בשיווק דיגיטלי, מה ההבדלים משיווק מסורתי ואיך תדעו אם זה מתאים לכם. וחכו לסוף הסרטון כי יש בונוס קטן למי שחושב לפתח קריירה בתחום. למי שחדשים פה, אני עוז מטקמאנסטר, ובערוץ הזה אנחנו עוזרים לכם למצוא את התפקיד שהכי מתאים לכם בהייטק ונותנים טיפים לכניסה לתעשייה. אם אתם רוצים לפתח קריירה בהייטק, תירשמו לערוץ ופרגנו לנו בלייק כדי שלא תפספסו טיפים חשובים. אז למה כדאי לכם לפתח קריירה בשיווק דיגיטלי? שיווק דיגיטלי הוא תחום רחב, מתפתח ללא הפסקה ועמוס בהזדמנויות. ככל שארגונים מעבירים את המיקוד שלהם לדיגיטל, הביקוש לאנשי שיווק מיומנים רק עולה. אבל מה הופך את התחום הזה לבחירת קריירה כל כך מפתה? הנה כמה גורמים שמושכים אנשים לעבודה בעולם השיווק. קודם כל, דרישה גבוהה בשוק. ככל שכמות הסמארטפונים מהמכשירים הניידים עולה, כולנו מבלים יותר זמן באינטרנט מאי פעם, ובעקבות זאת גם הדרישה למקצוענים בתחום גדלה. הדבר השני הוא הזדמנויות מגוונות. שיווק דיגיטלי כולל מגוון של התמחויות. כל אחת דורשת סט מיומנויות ומומחיות משלה. בין אם אתם נלהבים ליצור תוכן משכנע, נהנים לבצע ניתוח נתונים או ליצור קמפיינים מרתקים בסושיאל, יש לכם מקום בעולם הזה. בתור אנשי שיווק תוכלו להשתלב בכל אחד מהתפקידים הבאים: SEO, אסטרטגיית תוכן, ניהול סושיאל, PPC, אנליסט שיווק ועוד תפקידים רבים. והדבר האחרון הוא פוטנציאל לצמיחה. מעבר למשכורת, עבודה בשיווק דיגיטלי מציעה גם אפשרויות צמיחה משמעותיות. ככל שתצברו יותר ניסיון, תוכלו להתקדם לתפקידים בכירים, להוביל צוותים או אפילו להקים סוכנות שיווק דיגיטלית משלכם. אז מה זה שיווק דיגיטלי? בגדול, הכוונה היא לשימוש בפלטפורמות דיגיטליות וטכנולוגיות שונות במטרה לקדם מוצרים, שירותים ומותגים לקהל הרחב באינטרנט. שיווק דיגיטלי זה לא רק מודעות או פוסטים באינסטגרם. זאת גישה מקיפה שמשתמשת באסטרטגיות וטקטיקות שונות כדי לייצר מעורבות, או engagement בשפה השיווקית, ולנהל תקשורת עם הלקוחות שלנו. לשיווק דיגיטלי יש כמה יתרונות ברורים על שיטות שיווק מסורתיות. היתרונות העיקריים הם קודם כל יכולת מדידה. בניגוד לפרסום בטלוויזיה או ברדיו, בדיגיטל אני יכול לעקוב ולנתח קמפיינים שיווקיים בצורה עמוקה ולבצע התאמות תוך כדי תנועה. ככה אפשר ליצור קמפיינים שיווקיים יעילים יותר. יתרון נוסף הוא ששיווק דיגיטלי הוא מאוד ממוקד. לכל אחד מאיתנו יש מכשיר טלפון שרק אנחנו משתמשים בו. בצורה הזו מטרגטים אותנו, וככה ניתן להגיע בקלות לכל קהל יעד ולהבטיח שיעורי המרה גבוהים יותר. תחשבו שאתם משווקים חוגי ג'ודו לילדים בעיר חולון. מה יעזור לכם לפרסם בטלוויזיה? אתם צריכים שרק הורים לילדים בגיל המתאים, שגם גרים בחולון, יראו את המודעה וישאירו פרטים. והיתרון האחרון, ואולי החזק ביותר, הוא השליטה בתקציב ובתוצאות. פרסום בפלטפורמות כמו טלוויזיה, רדיו ושילוט חוצות יכולים לעלות עשרות ומאות אלפי שקלים, ולפעמים אפילו יותר. לעומת זאת, קמפיינים דיגיטליים זולים בצורה משמעותית ומספקים החזר גבוה יותר על ההשקעה. אז איך תדעו אם זה מתאים לכם ואיפה תוכלו ללמוד את המקצוע? אם אתם אנשים יצירתיים ובעלי חשיבה אנליטית, יש מצב ששיווק דיגיטלי זה הכיוון בשבילכם. כדי להחליט איזה תפקיד בשיווק דיגיטלי מתאים לכם, להבין מהם ציפיות השכר ולגלות תוכניות הכשרה מומלצות, פשוט כנסו ללינק בתיאור הסרטון. אספנו עבורכם את כל המידע שיעזור לכם להצליח. אז למה אתם מחכים? כנסו עכשיו.